סיכום, התחלנו היום את, בעמוד נוני, הסתכלות פנימית של חלק שני. החלק הזה כולל עיגולים ויושר. עיגולים זה תפיסת הטבע, שמבחינה נפשית זה התפיסה של הפרטיות, ההשתקעות הפרטית של האדם, וקו או יושר זה התיקון שלי, ההתקדמות שלי להיות יותר אדם, לגלות את האדם שבי. זה נקרא יושר. ואדם, למדנו כבר אדם קדמון, זה הצעד של הדבקות, של האהבה. אומר לנו באות א', שהיות והעיגולים הם בחינת הכלל שהבורא עשה, אז אני לא יכול להתעסק בהם כל כך. למה? כי הם שייכים לדבר שהוא למעלה ממני. כי הבורא עשה אותם. והם היו לפני הקו, לפני הצמצום. ולפני הצמצום אני לא יכול להתעסק. ובכל זאת, הארי הקדוש כתב לנו על העיגולים. אז אומר בעל הסולם שהוא כתב, אבל הדברים נראים שם לא לגמרי, נראה סתירות בדברים, לא לגמרי ישרים. אבל, אומר, אנחנו נתעסק בהם רק במידה שאנחנו צריכים אותם לקו. אם לא, לא נתעסק בהם. שימו לב שעל אדם אומרים, כשרוצים להגיד על אדם שהוא אדם טוב, מה אומרים עליו? שהוא אדם ישר. לא אומרים עליו, זה אדם עגול. למה לא אומרים זה אדם עגול? למה זה אדם ישר? כי עגול מצביע על תאוותו. ישר, זה אומר, הולך לפי הסדר הבריאתי, דיינו, לפי הבחירה ביתר דבקות. זה אדם ישר. יש לו מטרות פנימיות, והוא נאמן להם. אז כדי שנבין את הקשר, הוא קודם כל רוצה לספר לנו על כל אחד מהבחינות הללו. ואומר לנו, יש סדר. בעיגולים, החיצון חשוב יותר, ובקו הפנימי חשוב יותר. מה זה אומר לנו? איזה השלכות יש לזה? שבעיגולים, שזה תפיסת הטבע, ככל שזה יותר מופשט, הוא יותר קרוב לאינסוף. וככל שזה יותר פנימי, זה יותר רחוק מהאינסוף. כי סיום העיגול הוא במרכז. אז ככל שאתה מתרחק מהמופשט, ובא למשהו יותר גשמי, יותר מתקרב לעולם הזה, אז זה חומר גלם שיותר קשה לאבד אותו, היות והעיגול. זה רק חומר גלם שאני צריך לאבד אותו, תנסה לאבד ברזל, לעשות ממנו צנצנת, הרבה יותר קשה. כשאם תיקח חומר מופשט, אז אתה יכול את החומר המופשט לחבר אותו הרבה יותר טוב. קח שני גזים, אפשר לחבר אותם יותר מאשר תיקח שני חומרים גשמיים, רק כמשל. יוצא שככל שהדבר הוא יותר מופשט, הוא חומר גלם יותר טוב לחיבור. כשאתה רוצה לכוון שאתה מתחבר, אז אתה את החיבור מנסה להרגיש מעבר לגשמיות, במשהו נפשי. זה העיגול היותר זך. ככל שמתעסקים במדעים, שתפיסת העיגול זה תפיסת המדע. ככל שאתה מתעסק במדע יותר מופשט, זה חומר יותר טוב להבין את המציאות. מצד שני זה גם חומר יותר מבלבל, כי הוא יותר זך. אז אנחנו צריכים תמיד לשים לב במה אנחנו מתעסקים. אם אין אפשרות להתעסק בחומר זך, להתעסק בחומר שהוא פחות זך. אבל נדע שהיכולת שלנו להפיק ממנו, מה שאני צריך ממנו, הוא יותר קטן. מה אני צריך להפיק מהעיגול? שישמש את הקו. אגב, כך אומר לנו על הקו, שנקרא יושר. אומר בעשר ספירות היושר, ככל שהוא פנימי יותר, הוא חשוב יותר. למה? כי היושר, זה הבחירה, הוא מבטא את הבחירה ביתר דבקות.
והיתר דבקות, זה הקו הפנימי ביותר שנקרא קו דאדם קדמון. כל העולמות שיצאו באות להלביש ולגלות את הקו הזה. ככל שההלבשה היא יותר חיצונית, היא פחות מגלה את הקו הזה. לכן, זה כמו שתראה במפעל, בחברה, יש את זה, את המנכ״ל, שהוא יודע את הקו המרכזי, יש שליח, הוא רחוק מאוד מהמנכ״ל. עובר הרבה שלבים עד שבכלל הוא שומע מה המנכ״ל אמר. אז הוא מבטא את המנכ״ל פחות טוב, מזה שממש קרוב אליו, נאמר, איש הכספים שלו. או איש השיווק שלו. לא יודע איך זה עובד בכל חברה. אבל לפי ההיררכיה הזאת, ככל שאתה יותר רחוק מהקו המרכזי, ככה אתה פחות חשוב. אותו דבר בדרך התיקון של האדם. ככל שהכוונה היא יותר פנימית, ככה זה יותר חשוב. עד כדי כך, שאם אדם רוצה להיות אדם פנימי באופן אמיתי, הוא צריך שלא לגלות החוצה את כוונתו. אלא הוא עם אלוקיו עושה את העבודה. ככל שאדם צריך יותר לדבר החוצה את הדברים שלו, אז זה פחות טוב. כשאין ברירה, זה בסדר, זה מה שיש. אבל כשיכול להיות בתוך עצמו מאוד מאוד מאורגן ומסודר ויודע את מטרתו, הוא לא צריך כל כך הרבה לדבר בחוץ. אני לא מתכוון לאנשים מופנמים שלא יודעים להביע את עצמם ובורחים מהבעה עצמית. כשהאדם הפנימי רוצה להביע את עצמו, הוא יכול להביע את עצמו בהרבה יותר קלות והרבה יותר דיוק והרבה יותר ריגוש גם לדברים החיצוניים. ואז היכולת הבאה שלו הופכת להיות מאוד מאוד גבוהה. אז בואו נעשה סדר. 10 ספירות דעיגולים, כל החיצון יותר חשוב יותר, 10 ספירות דיושר, שזה צלם האדם, כל הפנימי יותר חשוב יותר. כל הכלים דעיגולים הם רק חומר גלם לטובת צד האדם, דהיינו היושר. אז כל הלימוד שלנו יהיה ביושר, ומעט נתעסק בעיגולים רק כחומר גלם שאני צריך אותו לטובת האדם. שימו לב רק שרוב העולם מתעסק בעיקר בהשתוקות העצמית ובטבע. וחלק אומרים, רגע, רגע, יש פה גם דת, יש פה מדע. והמדע הזה הוא דבר מצוין. אבל רק מתנה שאני משתמש בו לדברים אמיתיים ולא לדברים שקרים. אז בואו נעשה סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, חלק בית עוסק ביחס בין עיגולים ויושר. כאשר עיגולים זה תפיסת המציאות שמתבטאת בנפש כהשתוקקות, כפרטיות, והיושר מבוטא בנפש כתיקון האדם לקראת המטרה, שהיא אהבה. מקף יתר דבקות. נקודה שנייה, ההתעסקות בעיגולים היא מסוכנת, כי אין לנו תפיסה בהם, כי הם למעלה מטבענו. לכן כל ההתעסקות בהם תהיה רק ביחס למה שהם משמשים את הקו. נקודה שלישית, ב10 ספירות דעיגולים, כל החיצוני יותר הוא חשוב יותר, כל הפנימי יותר הוא גרוע יותר, וזה על פי המרחק מהאינסוף.
נקודה רביעית, בעשר ספירות דיושר, כל הפנימי יותר הוא חשוב יותר, וכל החיצון יותר הוא פחות חשוב, וזה על פי הקרבה לאדם קדמון, שהוא מבטא את הכלל של הרצון ליתר דבקות. נקודה חמישית, בכל בחינה שנפגוש בעולמות, ובכל פגישה של האדם עם עצמו והמציאות, יש מורכבות מעיגול ויושר. עד כאן היום, תודה רבה.